שלום לכולם, אני רון, והבטחתי לכם לפני הרבה זמן שאני אעשה סרטון של קומבט, והנה אני עושה את עכשיו מצאתי תוכנה. סליחה על זה שיש כאן משהו ירוק כזה, אבל אני חושב שזה לא יפריע לכם. עשיתי סרטון מקודם, ניסיתי להעלות אותו, והיוטיוב הזה המעצבן הזה לא נותן לי להעלות אותו, כי הם אומרים שזה ארוך מדי וזה כולה של 16 דקות. ויש סרטונים אפילו של שעתיים, אני לא יודע. אני מנסה לעשות סרטון יותר קצר, גם לכם וגם בשבילי. סרטונים יותר קצרים, יש הפסקה, זה כמו אומרים, אוי עכשיו יש לי הפסקה, אני יכול להכין נגיד קפה, לשתות קפה, סתם או שוקו, לא משנה מה. לאכול קפה, לשתות קפה, ואז לחזור לסרטון הבא. אז אני עושה סרטון של 10 דקות, אני מקווה. בואו נתחיל לשחק בקומבט. אני לא רוצה סתם שתחכו, אני רוצה לעשות סרטון, ואז שאני אהיה בקומבט אני אחזור אליכם. שלום לכולם, עכשיו צירפתי אליי חבר שאנחנו משחקים עכשיו במיני, ומי שלא יודע מיני זה סכינים. יאללה. אני ברעיון 3 כמוני אצא. רגע. אני אעצור את הסרטון שלא צריך שסתם, שאני אראה אותו וניפגש בעולם, אז אנחנו נחזור אליכם. וחזרנו אליכם. תעשה רדיט, רצה מיני, אז עשינו מיני. אני רוצה להיות בצד הזה. שיסתכל את ה-HP שלי. לא רוצה, אני רוצה אחד מול אחד. לא, אז אני בצד הזה. לא, חרא שלי. חרא שלי. הוא תצא. תעבור צד. אז תן לי שנייה את המודרטור. אני עושה פשוט ככה. לא את זה. אז מה? תן לי שנייה. רגע, בתור מבדקת את ה-HP. מה זה ה-HP הזה? תבדוק את שלי. הוא לא כזה טוב. לפחות הרגשתי תסתכל את ה-HP שלי שנייה. השתפרתי קצת ב-HP. תסתכל את ה-HP שלי. את ה-HP, את הזה. גייז. יפה. יאללה, רדי. נו, מה עשית בזה? זה כמו, עשיתי כמו אנימיישן פרו, רק הוא על מנת מאנימיישן פרו כזה. זה? אני רוצה שיראו אותי. אויה. הנה אני. איפה אתה? הנה אתה מכוער. אני מכוער. אין לנו אפילו ספיד, יש לי כמעט פול ספיד. גם לי. בוא, מכוערצ'יק מאחוריך. איזה שקרן אתה. הנה. כולם מקבלים את הבת הזאת, לא הבנתי. למה אני לא קיבלתי אותה? רגע, שנייה, תהרוג אותי, שנייה. גם לי יש את העסקים שלך. אוקיי, יש לי גם טייגר. כי אולי משיגים את הקופסה דיסק-און-קי. מהדיסק-און-קי זוכים באיזשהו קופסה וממנה יכולים לשחוט בה. היא מביאה 15 ספקים. נו בוא כבר, יא נכה. אני נכה, אני לא כמוך. בוא כבר. רגע, תגיד, גם למה שחף לא מדבר איתי? גם איתך הוא לא? לא, היא תמיד מתקשר אליו, הוא לא עונה לי. אני ויתרתי לך. למה עד אחד הם מטומטם? למה עד אחד? מי עשה עד אחד לדעתי? לא. התבלבלתי. מה זה 9 משחקים? זה כאילו הרגתי אותך 9 פעמים. בספוג אי אפשר לעשות עד אחד ואני ויתרתי לך, ואם יש לך ביצים אל תבוא לאייץ'. סתם אני הכי טוב באייץ'. מה קורה? די לעלות לשם, די. ככה הייתי הורג אותך, מה? לא אכפת לי, אני נשאר כאן. שם. שם. אני בינתיים פוצח לי גרעינים. פוצח. אם היה לך ביצים הייתי עושה לך נאצ'וס. בוא, אני לא יכולה לצאת מפה. אני לא יכולה לצאת מפה. טוב, נו.
תהרוג אותי לפחות. מה קרה? שוויתרתי לך, דביל. גם אני ויתרתי לך. אלק. איפה אתה? אתה יודע מה שאני יכול לי? איפה אתה? אתה עם מסטיק, נכון? מה? אתה עם מסטיק. עם מה אני? עם מסטיק. איזה מסטיק? אני לא משובס. אני רוצה גרעינים. אלק. אל תאמין. אני יכולה לראות לך וידאו. מניאק. נוב. מניאק. נוב. מניאק. אני רוצה לראות בגלה. תקשיב, עשיתי איזה מול... רגע, אל תהרוג, תסתכל. אתה הורג אותי אז אתה. מה זה? אני זז במקום, נכון? איך? ראית? איך? איך? תגיד איך. נדרתי שאני... נו הנה, גם אני עושה זה. סתם, אני אף פעם לא נדר. אני עושה, הנה עשיתי זה. יפה. איך? בוא נראה. עושים פשוט אחורה וקדימה. 8. 8 למה 8? זה מראה לי שאני הולך. זרדו אליי עם הקטע של 8, אה? כן. תסתכל, אבל אתה יודע איך זזים גם? תסתכל. הם פשוט עושים סתכל, הנה. רגע. הנה, מה הבעיה? אני זז, אתה לא רואה שאני זז? הנה, מה הבעיה לזוז? למקומות. הנה, אני זז. לא ככה, יאוטיסט. נו, מה הבעיה? טוב, יאללה. לא, חכה שנייה, בוא שנייה. די, נו. בוא שנייה. בוא, נו. אל תהרוג אותי, אל תהיה חרא. די, נו, די. נו, מה? בוא. תבוא או לא? בוא אחריי. נו, די, אבל זה קרה. פה, אבל בוא שנייה, בא לראות לך משהו. אתה מצלמים סרטון, שכחת? אני יודע שאנחנו מצלמים, אבל בא לראות לך משהו, בוא. בוא. תסתכל, נכון מפה אפשר לעלות למנוף? נכון. תראות מה ראיתי ילד האקר. בוא, תתכופף פה. תתכופף. אני משחק איתך יותר. פשוט תקשיב לי. גם אתה אמרת פעם, מי שמרמה אנשים אחרים הוא מנצח. אז אני מרמה אותך, גם אתה עשית לי את זה. אני זוכר. מתישהו, אני זוכר שאמרת את המשפט הזה, אני זוכר. אבל באמת אפשר לעלות על זה ככה, אתה מתכופף, אני עולה עליך, ואז זה עולה לשם. אני יודע. אם לא עולה מלא. בוא, מוניאק. קונטרוליסט מניאק. פאוליסט, סתם. מה קשור? למה אנחנו נוחתים 2 מטר מאחד לשני? איך אני רואה אותך? למה זירת הקרב חייבת להיות במנוף? תמצא אותי. אני במנוף. למה? למה דווקא במנוף? אז איפה אתה? בוא, פה. תקפוץ. לך הסולם. אליי. לך הסולם. לסולם. תעצור שנייה את הסרטון. למה? סתם, חכה, אל תהרוג אותי. שום תהרוג אותי. אני עוקב אחריך. איך לא ראית אותי? אני לא מאמין. בלוקר. בואי, הלוקר. אמרתי בלוקר. אתה לוקר. מי? בואי כבר ינום. לא רוצה, יש לי 2 HP. לי יש 1 HP. נראה לך שיש לי 2 HP? 30. רואה? כמה היה לך? 36. מעניין.
מניאק, מוניאק. איפה אתה עכשיו תגיד כמו גבר? אני באש. אני יצא. השנו, בוא לי על המנוף. לא רוצה, עוד 3 הריגות אתה מנצח. אני יודע. אז לא רוצה, אני יש מתחבאת. לך עוד 4 יאוטיסט. עד כמה עשית? לא, סליחה, עוד 3. נו, מה אמרתי, הדביל? עוד 3 לי לך, עוד לי הולך. אם זה אתה עושה... אתה יודע, ראיתי סרטון שבת קורעת אותך, גם במיני וגם בסנייפר וגם ברובים. בת! לא, אתה יודע, כל שניה עושה בו לוימבול. אולי לא פנימיה? אולי לא פנימיה? מה נותנים? לא, נראה לך, אני רואה אנשים מסביב. לא תהרוג אותי! למה? מה קרה? לפליפר. מה? לפנינים. אז מה אתה עושה? לא! אבל למה? ככה בא לי. זה זונה. היא זונה. מה, ניצחתי? זה זונה. מה, ניצחתי? איך? עוד דפק איך ניצחת? לא יודע. עוד מניאק. דו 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 דו. הלך לי הרובה הטוב שלי. יאללה, בוא קיבל. שקט. טוב, חבר'ה, זה היה פרק 1. לא? עדיין אנחנו ממשיכים. רגע, אני אבדוק כמה דקות. רגע, אני אבדוק כמה זמן עשינו. אני לא יודע. טוב, נעצור פה, הוא צודק, נעשה פרק 2, ויאללה,